לגמרי. האיש הנאה הזה הוא רועי קורנבלום, זכור לרובכם כמי שהצליח לזכות בליבה של מריה דומאר, ולא רק, עכשיו הוא גם נותן צד אחר שלו על הבמה, שהוא ספוקן וורד, נכון? בהופעה הראשונה שלך, שהיא הערב, זה קורה הערב. בלוונטין 7 בתל אביב. הכתובת היא גם לוונטין 7 מן כן, זה גם קורה לוונטין 7. פיתחת את זה, אתה פיתחת את זה מהר מדי. המקומות התל אביבים הם במקום לפי הרחוב. מתי נחשפת לאמנות הזו? ספוקן וורד? כן, הז'אנר הזה. הז'אנר הזה עצמו, אני חושב שנחשפתי אליו לפני... בצבא כזה איפשהו שמה, יש כל מיני חבר'ה שנורא מחלוצי הז'אנר, זה מין אריק אבר, ג'ימבו ג'יי, פדרו גראס, כל מיני... זה שמות של חבר'ה ישראלים. כן, פדרו גראס זה שם של ישראל? כן, כן, לא, ישראלי. הם חלוצי הז'אנר בארץ. והם באמת הכירו לי את העולם הזה, ואני כבר בכללי בכתיבה המון זמן בעצמי, אז ככה שהעולם הזה... זה רק עוד דרך ביטוי עבורי. והטקסטים עצמם, בדרך כלל שלפחות לי יצא להיחשף לספוקן וורד, זה בדרך כלל דרך האינטרנט, לא יצא להיות במופע, אם זה מצוינת. זה או מאוד פוליטי, או מאוד חברתי, או קשור לעניינים של הלב. איפה אתה מוצא את עצמך באמצע בין כל הטקסטים האלה אוקיי, עכשיו רגע טקסטים שלא מאוד פוליטיים, לא מאוד חברתיים, או לא קשורים, זה מכליל את כל הטקסטים. לא, אני אומרת איפה אתה יותר מוצא את עצמך בדברים האלה. אז אני מוצא את עצמי בכולנו. באמת בכולנו. מהסיבה הפשוטה שכאילו ספוקן וורד הוא דרך ביטוי שחסרת מגבלות. אתה יכול פשוט לדבר, ואם זה מתחרז בשביל שזה יישמע יותר טוב, אבל באמת אתה יכול באופן כללי פשוט להוציא על כל החוצה. אין מגבלות. קטע קטן למי שעדיין לא נכנס לעניין עם הספוקן וורדים. נמאס לי לקחת ברצינות. נמאס לי לקחת ברצינות את החיים, ונמאס לי לקחת ברצינות את אלוהים, ונמאס לי לקחת ברצינות את הפוליטיקה, ונמאס לי לקחת ברצינות כל ליריקה של כל שיר, ונמאס לי לקחת ברצינות את זיהום האוויר, ונמאס לי לקחת ברצינות את ההתחממות הגלובלית, כל חדשה אקטואלית, כל אסון קטסטרופלי, מלחמה פוטנציאלית, כלכלה ליברלית או כלכלה סוציאלית, כי בעולם פסיכודלי עייפתי מלחשוב באופן רציונלי. ונמאס לי לקחת ברצינות את כל אלו שאומרים שזו הסיבה שאני לא נורמלי. נמאס לי לקחת ברצינות. וזה ממשיך וממשיך, אתה מאלתר את זה? לא, אני לא מאלתר את זה, זה כתוב הרבה זמן מראש, ואז אחרי זה אני לומד את זה בעל פה. זה עוד יותר קשה אולי, אפילו זה הרבה יותר קשה. לאלתר פשוט יותר, אתה יודע, נחשב במקום לאלתר לך דברים חרוזים. אני זוכרת שבאמת, שהיית בבית האח הגדול, עשיתי עליהם איזה קטע של ספוקן וורד. נכון. אני חושבת שאולי בטח עשית הרבה אין לי מושג, אבל זה עורר בקרב השומעים הרבה מאוד רגשות, קשת של רגשות, זה היה קשור לצבא ודברים כאלה. זה קורה לך הרבה שאתה עושה קטעים שמעוררים? כן, ואם הקטעים שלי מעוררים, זה טוב. כאילו אם לא נשארת אדישה לקטע שלי, אז עשיתי את שלי. גם אם כעסת לי וגם אם לא כעסת לי, עשיתי את שלי, ולכן אני חושב שזה קורה הרבה ואני תמיד מוכן לזה. בנוגע לקהל שהגיע, יש מצב שהקהל יגיע כי אתה עכשיו מפורסם בגלל בית האח הגדול, יש קהל שאני משערת עובר איתך תהליך ורואה את התוכן ואת האומנות שאתה יוצר, זה משנה לך מי מגיע? לא משנה מי מגיע, משנה שמי שמגיע יגיע בשביל להקשיב למה שקורה שם, מבינה? יגיע באמת בשביל להקשיב ולראות מה קורה שם. בין אם מגיעים כי הם מכירים אותי מהאח הגדול או לא מכירים אותי, זה לא משנה, בסופו של דבר זה... גם מי שמכיר אותי מהאח הגדול מכיר את הצד האומנותי שלי, אפשר לקרוא לזה, והוא מגיע בשבילו. וזה חשוב. הטקסטים שאתה מכין לערב הם מקוריים, אני מניח מן הסתם שלך, על מה אתה בדרך כלל אוהב לדבר, מה יוצא לך? אז זהו, תראה, אני מדבר על המון דברים שונים, אני מדבר הרבה על העניין של אולי החברה, על חוסר צדק מסוים בחברה, על זה שאולי הכל הבל הבלים, על שפעת האינסטגרם, על הרבה נושאים כאלה אני נוגע, אבל בנוסף לזה אני גם מדבר על נושאים של הלב, כאילו לגמרי, וחושף את הפצעים האישיים שלי גם. בוא נחבר את שפעת האינסטגרם ואת הפצעים האישיים של הלב, וצד ומריה חטפתם, מה זה אש על הזוגיות שלכם? זה הצליח לחדור על מתחת לאור? תראי, זה לא נעים, בתכל'ס, זה לא נעים לרגעים, זה מאוד לא נעים. בסופו של דבר, כאילו, זה כבר הרבה זמן, זה לא שתגידי יומיים, זה כבר הרבה זמן, וזה לא בצדק. באופן חד וחלק, זה מאוד ברור לגבי זה לא בצדק בשום דרך. ובסדר, כאילו, תראי, לה זה יותר קשה, יותר נוח לפגוע בה, יותר קל, בהרבה מובנים, והיא לוקחת את זה באמת מאוד מאוד
הנה אנחנו שמה. יצא לך גם לשבת ולצפות בפרקים? כן. די, בקושי. למה? לא, עניין אותך? ראיתי איזה 20 פרקים אני חושב, איזה 15-20 פרקים, ועניין אותי, אבל באיזשהו שלב זה שיאמם אותי. וואלה. כי אני יודע מה קרה שם, אני זוכר בדיוק מה קרה. אני זוכר את הרגעים, אני יודע בדיוק מה היה שם, אז כאילו... אתה שמח שנכנסת לבית? כן, בטח. רק בגלל מריה או בגלל הדברים בגלל המון דברים, גם מריה היא סיבה מאוד מאוד גדולה, אבל יצאתי מהבית הזה עם כל כך הרבה פלוסים, עזבי את העניינים הנפשיים שהכרתי את עצמי, גם יצאתי עם כל כך הרבה פלוסים. אם תראי בהופעה, תראי, כאילו כתבתי טקסטים אחרי הבית, טקסטים שונים באמת שמספרים בסיפור. וואי, זה קשה שאני פרונואט או מקלדת באמת האח הגדול, שאתה כל כך רוצה להביא את עצמך ולכתוב בתור מישהו שגם אוהב את זה. אני הייתי שוכב לפעמים על המיטה ועושה כאילו ככה על המיטה. רק כדי לייצר את ה... אתה חושב שאתה יכול לעשות תחזית בספוקן וורד? טוב. תחזית, בוא נעשה את זה, אפשר? בוא ננסה את זה? אפשר לנסות את זה. כרמלי, תעלה רגע את התשקיף. בוא ננסה את זה. ונתן תחזית מעודכנת עם רועי בספוקן וורד. בבקשה. אבל תראה למען הטעמים, רביעי עד ראשון. אני נכון, אני לא יודע איזה משהו כזה. כן. אוקיי. רביעי, ירד קצת גשם. לא, זה לא... טוב, תראה, אל תיקח את זה אישי, אבל יהיה ממש סוער ביום חמישי. אוקיי. לא שלי אכפת אם יהיה סוער בשישי או בשבת, כי גם ככה יהיה כישלון בסופה, שיהיה כישלון. אני רק מחכה ליום ראשון. שמקומי קל. שמקומי זה קל. רועי גורנבלום, תודה רבה. מי שיגיע היום ללוונטין 7 יזכה לסלפי איתך ועם מריה? שמע, אני לא יודע. אני לא יודע מה תדלו עם הסוכן של מריה. איתי כן, אבל איתי כן, בטוח. טוב. תודה רבה. אנחנו תחזית אחר כך עכשיו? אני לא, יש לנו 40 שניות. ניסיתי בכיף.